הרבה על קידוש השם. דיברנו כבר הרבה פעמים שהתפקיד שלנו בימים האלו זה רגש, ניתן את השיעור לעילוי נשמתם של אלה שנפלו השבוע. שבוע שעבר עסקנו בפסק אחד של הרבנות הצבאית. היום אני רוצה לעסוק בפסק אחר של הרבנות הצבאית, הרבה יותר מחודש, ועם יותר עוררין על הפסק. הפסק שבוע שעבר עסק מישהו שיוצא ביום חמישי, חוזר בשבת, מכניס את עצמו למצב של פיקוח נפש, וראינו שהוא מתבסס על שולחן ערוך ורמה. לא כמו משנה ברורה, לא כמו שולחן ערוך הרב, חילקנו בין חייל חב"דניק, חייל אמריקאי, חייל ישראלי, אבל זה מבוסס על שולחן ערוך ורמה. בואו נבדוק על מה מבוסס הפסק שלנו, ונראה שהוא לא מבוסס לא על שולחן ערוך, לא על רמה, מבוסס על דעת יחיד, ולכן הוא הרבה יותר קשה. וגם בדעת יחיד הזאת צריך לראות מה היא תגיד, כי הוא מדבר על מקרה אחר. מה היא תגיד במקרה הזה, נגיע לזה. המקרה שבו אנחנו דנים, אדם קיבל חופשה בשבת. לא כמו שבוע שעבר שהוא קיבל ביום חמישי וחוזר בשבת. הוא קיבל חופשה בשבת. אומרת הרבנות הצבאית, עכשיו הוא לא נוסע לפיקוח נפש. שבוע שעבר דיברנו שהוא חוזר לעזה, אז הוא חוזר לפיקוח נפש. פה הוא נוסע לישון, נוסע להיות עם הילדים שלו, חשוב מאוד, אני לא מזלזל בזה בכלל, ודאי צורך מצווה, אבל לא צורך פיקוח נפש. אומרת הרבנות הצבאית, מותר לו לנסוע בשבת לחופש. סיפר לי אחד האברכים, עשה בר מצווה לבנו, היה ברור שהגיס לא נמצא, הזמינו את האישה עם הילדים של הגיס, האחות, פתאום בשבת בבוקר הוא הגיע לבר מצווה. קיבל היתר מהרב הצבאי לנסוע בשבת, כי אז התברר שהוא יכול לנסוע, נתנו לו חופש, נסע. איך אפשר להסביר את זה? על מה זה מבוסס? הרי הוא לא נוסע לפיקוח נפש, אז מה בכלל ההיתר? או לפני שנבדוק על סמך מי זה עובד ועל סמך מי זה לא עובד, אבל מה ההיגיון בכלל? ההיגיון הוא, התירו סופם משום תחילתן. אם אתה לא תכיר לו לצאת בחופש, הוא יישאר עוד חודש בעזה ועוד חודש בעזה, אז בסופו של דבר הוא יישבר, הוא יבקש לעזוב את עזה, והוא בכלל לא ילחם. אז כדי שנוכל להמשיך להילחם, התירו סופם משום תחילתן, אומרים לו, בוא חביבי, סע בשבת כדי שתמשיך להילחם. אז ההיתר הוא, התירו סופם משום תחילתן, ובגלל זה מתירים דאורייתא. הוא לוקח את האוטו שלו, הוא לא חוזר עם גוי, חוזר עם האוטו. אז התירו סופם משום תחילתן, עם נהג יהודי, לא עם נהג בו. איפה זה נמצא בגמרא? מי לא מסכים לפסק ולמה? על כל זה אנחנו רוצים לברך. Last week we spoke about the heter of the הרבנות הצבאית, that if you have Thursday and Shabbos, you can
come back on Shabbos to Gaza because you're going to for Pikuach Nefesh. We say it's based on the Shulchan Aruch, it's based on the Ramah. Mishnah Berurah disagree, Shulchan Aruch disagree, Shulchan Aruch Harav, the Rebbe Michabad, but Shulchan Aruch and Ramah agrees. Today we are speaking about a very big chiddush of the Rabbanut Tzva'it. I only spoke with one of the Rabbanut Tzva'it this week about it. It's not so easy, this heter. I doesn't allow my guys to go on a vacation. אני לא מקבל את ההיתר, זאת אומרת, אני אומר לחבר'ה, לא ללכת לפי זה. אבל נבדוק על מה ההיתר בנוי. We're going to check in what the heter is based, who will agree, who will disagree, and so on. The case is, the Chayal, in the last minute on Shabbos, the captain can see that he can go out, he can go home, come back Sunday morning. They tell him on Leil Shabbat, you can go out, come back Sunday morning. The Rabbanut Tzva'it says he can drive on Shabbos home, to be with his wife, to be with his kids, to sing with them Karnibach, teach Torah, teach the kids. He can go on Shabbos. Now it's very different than last week. Last week we spoke that he's going for Pikuach Nefesh. This week he's going home. Not for Pikuach Nefesh. He will come back for Pikuach Nefesh on Sunday, but he's going home. And what is based on the sugya of Itiru Sofan Mishum Tchilatan. If you want to go home, and the only way to go home now in vacation is Shabbos. They can't free him on Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Then he won't go home, and it will be another month that he's not home, another month, another half month. The family will crash, and they will beg him not to be in Gaza. And he will crash, and he will be can't handle it anymore. In the end, he will have he will go and ask the captain, he can't stand it, and he will be free from Gaza, and he won't fight. So in order that he will continue to fight in the future, we allow him Pikuach Nefesh, we allow him to drive on Shabbos, Deoraita. Because Itiu Sofan Mishum Tchilatan. And we want to check on what is based. It's based on Rav Moshe. We're going to check exactly if this is what Rav Moshe says. And what is not based, it's not based on Rav Shlomo Zalman. And we're going to check things about this heter. זה מבוסס על רב משה פיינשטיין, אנחנו נראה מה הוא אומר. רב שלמה זלמן אורבך מתנגד, נראה מה הוא אומר, ונבין את הדיון, האם אפשר ללכת לפי הפסק הזה, או אי אפשר ללכת לפי הפסק הזה. כדי לעשות את הדברים יותר פשוטים, כי זו סוגיה מאוד מסובכת, יש לנו רק שיעור אחד על זה, כדי לעשות את הדברים יותר פשוטים, נתחיל עם מתנדב הצלה. ואחרי שנדון על מתנדב הצלה, נראה האם חייל דומה למתנדב הצלה או לא. גיסי היקר הוא מתנדב הצלה, גם ברמות שלמה, הוא עושה הרבה חסד דרך אגב, המון חסד, גם ברמות שלמה. יש לו אירוע בבית וגן. רץ לבית וגן, נמצא שם 20 דקות, עד שהאמבולנס מגיע, נותן עזרה ראשונית, והוא נמצא שם עכשיו שבת, 8 בבוקר. האם מותר לו לחזור הביתה? אם הוא לא יחזור הביתה, פעם הבאה כשהוא יוצא לצאת, הילדים שלו יגידו לו, אבא, לפני שאתה עושה חסד בבית וגן, אתה עושה חסד איתנו. למד איתנו קצות, נתיבות, קהילות יעקב, שר איתנו זמירות. אל תעשה חסד בבית וגן, תעשה חסד איתנו. וילחצו, שלא יצא. האם מותר לו לחזור עם האוטו שלו מבית וגן לרמת שלמה? אז אני רוצה להתחיל עם מתנדב הצלה, ואחר כך נגיע לחייל. Brooklyn, New York, was the first place in the world that Hassad organization started. They came with a question to Rav Moshe.
They drive from their house to Harlem. Someone got a heart attack in Harlem. They are there for 20 minutes till the ambulance comes. And now they have to be stuck in Harlem the whole Shabbos. Maybe Harlem is pikuach nefesh, I don't know. So maybe Harlem is not a good example. We are speaking about the zoo in Harlem. Okay, no pikuach nefesh in the middle of the zoo. The animals are nice. Okay? So אין שאלה של פיקוח נפש. האם הוא יכול לחזור עם his car home to Brooklyn or not? I want to start with that in Moshe, and from there to go back to the soldier. אז אני רוצה להתחיל עם מתנדב הצלה, להגיע לאחות בבית חולים, להגיע לחייל. לכאורה, יש משנה מפורשת כמו שאומרת שזה מותר. תסתכלו בדפים שלכם. אומרת במשנה בעירובין, כל היוצאים להציל חוזרים למקומם. אז כתוב מפורש. כל מי שיוצא להציל חוזר למקומם, פשטות הכוונה הביתה. שומעים עליכם, אני נגמר השיעור. הנה, יש משנה, לא? אבל כתוב במשנה שהוא יכול לחזור הביתה. הגמרא נותנת שתי הבנות. הבנה ראשונה, בבקשה. הבנה ראשונה, הוא חוזר הביתה, לא חוזר הביתה, הוא חוזר רק 2,000 אמה, והופכים אותו כבן העיר. בבקשה, בבקשה. בבקשה. אתה מוזמן קדימה. בבקשה. קדימה, קדימה, קדימה. זה מנהג המקום אצלנו. משנה ראשונה מבבא בתרא, הולכים לפי מנהג המקום. אז כתוב שהופכים אותו כבן העיר, כאילו הוא היה שם בליל שבת, ויש לו 2,000 אמה. אם הוא הולך עם כלי זין, יש לו נשק, אז מה שכתוב במשנה שחוזרים למקומן, זה שהנשק חוזר למקומו, לא הכוונה הביתה, הכוונה רק 2,000 אמה. אז גם הנשק רואים אותו כאילו הוא היה שם בליל שבת. אז לפי ההסבר הזה שאמר רב יהודה אמר רב, אי אפשר לחזור עם האוטו בשבת. כי כל מה שמתירים זה רק 2,000 אמה. אלא החידוש הוא שגם הנשק חוזר 2,000 אמה. אז במילא החייל לא יכול לחזור. ההסבר השני בגמרא, רב נחמן בר יצחק, מדובר שיש מלחמה עם הגויים, והגויים ניצחו, ולכן יש בעיה של פיקוח נפש. הם רוצים לתפוס אותו בדרך ולהרוג אותו, ולכן מותר לו לחזור הביתה. על באמת מקומן הכוונה הבית, אבל בגלל פיקוח נפש. איש הצלה אין לו פיקוח נפש, חייל אין לו פיקוח נפש, וממילא יעשו. אז שני הפירושים בגמרא אומרים שאיש הצלה לא יכול לחזור. כי הפירוש הראשון אומר שיש לו 2,000 אמה עם הנשק, והפירוש השני אומר שהוא חוזר בגלל הפיקוח נפש. כן. לפי הפירוש השני שמדובר בפיקוח נפש, למה שהמשנה תזכיר את זה בכלל? הרי זה פשוט. מה? לפי הפירוש השני שמדובר בפיקוח נפש, זה פשוט שהוא יכול לחזור, למה שהזכירו את זה בכלל? כי רצו להזכיר את החלק הראשון. רצו להזכיר שבחלק הראשון שאין פיקוח נפש, מותר רק 2,000 אמה, אז לכן הוסיפו את התוספת. סייפה עד רישא. Two explanations to the Mishnah. What does it mean? It's zero, you can go back. First explanation, you can only go 2,000 אמה. But you can go 2,000 אמה with your weapon. You don't want to stay to drop the weapon before. It's dangerous that the weapon won't be with you. Because
say the weapon. So the chidush is that you can go with the weapon 2,000 אמה. So according to that, איש הצלה cannot go from בית וגם to רמת שלמה, it's more than 2,000 אמה. And he certainly cannot take his car. Because 2,000 אמה is the Rabbanan, he cannot be over the writer. Explanation number 2, no, חוזרים למקומם is the house. But that speak about the case like Harlem, not in the zoo. It speak about the case where you're fighting with the goyim win, and there is a problem of pikuach nefesh. And if you want to go to your house, they'll find you in the way and they'll kill you. Therefore, because of pikuach nefesh, you can go to your house. So, ish hatzara doesn't have pikuach nefesh. A guy that wants to go home from Gaza doesn't have pikuach nefesh. So according to that, it won't be allowed. So the two explanations in the Gemara, it's not allowed. Okay. שמה? כי כשלא חזרו עם הנשק, אז זה גרם שבסוף יהודים נהרגו. זה מה שהגמרא מספרת סיפור. מה? לא, אבל זה הקפדה עוד לפני כן, הסיפור עם הנשק. הקפידו שלא ישאירו את הנשק בבית הראשון לבד. אחרי שפעם אחת היה טרגדיה, אז הקפידו לא לחזור על הטרגדיה הזו. זה הכוונה. אז יוצא שלפי שני ההסברים בגמרא, אי אפשר לאיש הצלה לחזור, אי אפשר ליולדת לחזור, אי אפשר לחייל לחזור. נגד הפסק של הרבנות הצבאית. אנחנו יש לנו 20 דקות. ב-20 דקות האלה אני מבקש שורה והשמושים יהיו עם הרב אולברשטיין, יעברו על פסקי ההלכה. שיעור ב' בשנה ב' יהיו איתי, בעולם רותם 20 דקות. אנחנו נראה אם יש פירושים נוספים לגמרא, ואנחנו עוסקים היום בנושא נוסף. אנחנו נראה שני ראשונים, נגיד אותם כבר עכשיו. תוספות ורמב"ם מכניסים לסוגיה הזאת, התירו סופם משום תחילתה. ולכאורה הם אומרים את זה שלכן מותר לחזור הביתה. אז הפסק של הרבנות הראשית מבוסס על תוספות והרמב"ם. שהם אומרים שהתירו סופם משום תחילתן, זה הסבר למה חוזרים הביתה. לא בגלל פיקוח נפש, בגלל התירו סופם משום תחילתה. איפה זה כתוב בגמרא? בגמרא כתוב שזה רק אם גויים ניצחו בגלל פיקוח נפש. איך תוספות והרמב"ם אומרים את זה? אז היום אנחנו רוצים לעסוק מעבר לפסק הרבנות הצבאית, ומעבר ללמוד את הסוגיה של התירו סופה, ומעבר לדון באחות אם יכולה לחזור או לא. אנחנו דנים היום מה קורה כשיש ראשון נגד גמרא. תוספות ורמב"ם זה ראשון נגד גמרא. בגמרא לא מוסבר, התירו סופה משום תחילתן, כתוב הפוך. שרק אם גויים ניצחו, זה מותר בגלל פיקוח נפש, לא כשישראל ניצח. אז איך תוספות והרמב"ם נגד הגמרא? אז אני רוצה ללמד שיטה שתיקחו אותה לכל סוגיה בגמרא. מה קורה כשראשון הולך נגד גמרא? אני רוצה להציע 3 אפשרויות, נדון על זה. I want to teach today not only the פסק הרבנות הצבאית, and not only the סוגיה of when we say we're going to call, we are afraid from the crush of the family and therefore we allow it. I want to deal today what happened when you have a rishon against Gemara. Tosfot and the Rambam says that the reason why you can go back home is because of the next time that the family won't allow you. התירו סופן משום תחילתן, and that's against the Gemara. The Gemara says that only because of pikuach nefesh, only because the goyim didn't succeed. So it's against the Gemara. What do you do when you have a rishon against the Gemara? We're going to deal with that in the shir. And I want to teach a shita of 3 possibilities in order to take it to any other sugya. על שנה ב' ושיעור ב' בבקשה בעולם רותם, שנה א' ושמושים בבקשה עם הרב אולברשטיין, ב-12 נתחיל. הבנה הראשונה הרב פרנק, הבנה השנייה הרב משה פיינשטיין, רב שלמה זלמן אורבך מורי ורבי,
הבנה שלישית, רב משה פיינשטיין, שהרבנות הצבאית לוקחת אותו בזמן מלחמה, מתבססת את ההיתר שלה עליו בשעת מלחמה. Three approaches in the sugya. One is Rav Frank, Rabba Shel Yerushalayim. The other one is Rav Shlomo Zalman Moran Rabbi, and the third one is Rav Moshe. But the Rabbanut Tzva'it, only in cases of war, then he said, let's go according to Rav Moshe. And let's understand every explanation in the sugya. שיטה ראשונה, הרב פרנק, יש לכם את זה במראה מקומות. מי שיצא להציל מיילדת, מכבי אש, שוטר, למרות שבליל שבת הוא לא היה, למרות שבליל שבת הוא לא היה בעיר בכניסת שבת, ולכן יש לו בעצם דלת עמוק בלבד. הוא לא היה שם בכניסת שבת. הופכים אותו להיות בן עיר שהוא נכנס ברשות, הוא לא כמו אדם שנכנס לא ברשות, ולכן נותנים לו 2,000 אמה. ולכן, אחות בבית חולים, או איש הצלה, הוא עכשיו הלך מחוץ לעיר, יהיה לו 2,000 אמה. אבל לא יותר, לא שום איסור דרבנן אחר, לא מתירים לו, בוודאי לא איסור דאורייתא. רק מחשיבים אותו כבן עיר. אם הוא הגיע לעיר אחרת, מחשיבים אותו כבן עיר. אבל שום איסור דרבנן אחר לא מותר. לכן לפי הרב פרנק, אחות בבית חולים, גם אם היא הגיעה בשביל פיקוח נפש, לא יכולה גם לחזור עם נהג גומר. כל מה שהיא יכולה זה ללכת ברגל 2,000 אמה. כי הפכו אותה להיות בן עיר. אז גם אם היא הגיעה מחוץ לירושלים, היא נחשבת בן עיר של ירושלים. אבל לא עם נהג גומר, כי זה דרבנן אחר. דרבנן אחר אני לא מתיר. כן. אמרנו שמותר לחזור עם הכלי נשק 2,000 אמה. נכון? אין לה כלי נשק מיילד. אבל איש הצלה יש לו כלים להצלת חיים, יש לו את התיק רפואה. רב משה אומר מפורש שזה רק מדבר על כלי זין, כי כלי זין אסור להשאיר שם, כי אם תשאיר שם זה פיקוח נפש. אבל כל כלים אחרים זה לא פיקוח נפש להשאיר שם במקום. אז זה ודאי לא רלוונטי. Explanation number one. Only what we allowed someone that is making hatzala when it's not picking nefesh is to consider him, even that he wasn't there in the beginning of Shabbos, we consider him like being before Shabbos there. He's called Ben Ir. And all what we allow is 2,000 amah. But we don't allow any other derabanan. And therefore, a nurse in the hospital can't even go home with a god. Because that's a different derabanan, we don't allow it. She only can go by force 2,000 amah outside the city. עד כאן הבנה ראשונה. הבנה שנייה של מורי ורבי רב שלמה זלמן אורבך, נתנו 2,000 אמה כי התירו את כל הדרבנן, לא כי הפכו אותו לבן עיר, אלא כל הדרבננים מותר. ולכן אחות יכולה לחזור עם גומר כי זה דרבנן, אבל שום דאורייתא לא מותר. והוא אומר שזה הפשט בתוספות וברמב"ם. כשתוספות אמר התירו סופם משום תחילתן, הוא לא דיבר על הבית, הוא דיבר על 2,000 אמה.
אז לא הבנת את הראשונים נכון, ולא שהם חולקים על הגמרא. הם ההסבר של הגמרא למה יש 2000 אמה, כי כדי לא להכשילם לעתיד לבוא. אבל זה רק מתיר דרבנן ולא דאורייתא. ולכן ברור שחייל בגזה, לפי רב שלמה זלמן, לא יכול לנסוע. Second explanation. Rav Shlomo Zalman Auerbach. Moving around. The reason why they allow 2,000 amma is not because we're considering Ben Air, but because of Itirus Sofam Mishum Tchilatam that they will go next time, and therefore we allowed the Rabbanan but not the Oraita. And therefore 2,000 amma is the Rabbanan. Therefore this will allow. And every the Rabbanan will be allowed, every the Oraita will not be allowed. זה הבנה שנייה בסוגיה. And even Tachot and Rambam, when they said Itiru Sofam Mishum Tchilatam, they didn't speak about going home. They spoke about the 2,000 amma. And the 2,000 amma you can do. Okay. כן. לא יתירו מה? בסדר, אבל מתוך זה יתירו דרבנן אחד גם. לגבי יציאה יתירו 2,000 אמה, אבל אם זה, והיתר נבע למה? בגלל שהם יתירו סופם משום תחילתם. אז לכן מותר לך גם לחזור לגוי. למה אסור לצאת מ-2,000 אמה? זה גם איסור דרבנן. מה? למה אסור לך למקום את 2,000 אמה? תלוי, כי הרמב"ם מסדר שי"ב מיל זה דאורייתא, אז לא רצו להגיע לזה. אז לכן אמרו, לא צריך יותר. תראו סופם משום תחילתן זה מספיק, לא צריך יותר. 2,000 אמה כבר יש מי שיארח אותו. אלא אם כן זה פיקוח נפש, אז אין צורך. להגיע הביתה הוא לא יכול. אם זה דאורייתא הוא לא יכול. לא, אם זה מעבר ל-2,000 לא יודע, אבל דאורייתא הוא לא יכול. הוא מכאן מתייחס נגד רב מוישה. אז אם זה דאורייתא הוא לא יכול. הבנה שלישית, ועליה בנוי רב משה פיינשטיין. לא, ברמב"ם כתוב שחוזר למקומן הכוונה לבית, גם שזה דאורייתא, כדי לא להכשילן לעתיד לבוא. ולכן גם דאורייתא יהיה מותר. וזה נמצא בסוגיה שלנו. בסוגיה שלנו, יש בהתחלת המשנה, מותר רק 2,000 אמה. שימו לב עכשיו החילוק הזה מאוד חשוב לגבי הפסק של הרבנות הצבאית. אומר רב משה פיינשטיין, השאלה כשהוא יצא מראש, לכמה זמן הוא חשב שהוא יוצא. אם הוא יצא כמו מתנדב הצלה ל-20 דקות, וכל המשפחה יודעת שהוא צריך לחזור, והוא לא חוזר רק בגלל שבת, זה ייצור frustration, זה ייצור משבר. פעם הבאה לא ייתנו לו לצאת. אבל אם הוא יצא לזמן ארוך, מיילדת, לפעמים לידה לוקחת יום שלם. שריפה לוקח יום שלם. ומראש אין ציפיות במשפחה שאתה חוזר, אז אפילו אם זה יהיה קצר, אסור לך לחזור. כי המשפחה לא נמצאת במשבר, אז אסור לך לחזור. וזה הכוונה, ניצחו מישראל וניצחו גוי. זה התירוץ של רב נחמן, הפוך מרש"י. רש"י הסביר, ניצחו ישראל, אין בעיה של פיקוח נפש, רק 2,000 אמה. ניצחו גויים, יש בעיה של פיקוח נפש יותר. הוא מסביר הפוך. ניצחו ישראל, הכוונה, אתה יודע שזה זמן קצר. ישראל שולטים, אין שום בעיה. אתה עושה את זבן וחוזר. לכן מותר לך לחזור עד הבית, דאורייתא. ניצחו גויים, זה הרבה זמן. אסור לו לחזור, אפילו בסוף זה נהיה קצר. וזה המשך בגמרא ברב נחמן. ולכן רב משה מתיר לאנשי הצלה לחזור עם האוטו שלהם. וכל ההיתר של הרבנות הצבאית מבוסס על זה.
שימו לב, explanation number 3. No! The Rambam doesn't speak about 2,000 אמה. The Rambam speaks that you can go home because תראו סופם משום תחילתם. And even though right up, in the beginning of the Mishnah it's not. He said it depends if you're going for a short time or going for a long time. If you go like Hatzala, everyone knows that you're going for 20 minutes. After that, the ambulance will come. So the whole family is waiting for you. If the whole family is waiting for you, there is frustration. If there is frustration, no question. You can come back. If you are waiting, you're going for a long day. Birth. Sometimes birth takes more than 24 hours. Fire takes a long time. So there is no expectation to come back. Even if it was short, that you're not allowed. וזה הכוונה, ברב נחמן ניצחו ישראל או ניצחו עכו? אם ניצחו ישראל זה שורתה. ישראל שולטים, fast coming back. אם ניצחו גויים, it's a long time. Therefore it's only 2,000 אמה. ולכן רב משה allows people in Brooklyn to come back from Harlem with a car. Even if there is no pikuach nefesh, even if they are zoo in Harlem, they can go back. And he says that that's written in Rav Nachman. And that's the pshat of Nitzchu Israel, Nitzchu Aku, opposite of Rashi. אני מבקש להעיר 3 הערות על הפסק של הרבנות הצבאית. א', מסתמכים על דעת יחיד. רוב הפוסקים כמו רב שלמה זלמן, שרק דרבנן מותר ולא דאורייתא. אז זה חידוש ראשון. חידוש שני, אני לא בטוח שגם רב משה פיינשטיין יתיר במקרה הזה. כי רב משה פיינשטיין מדבר שאתה יצאת ל-20 דקות עד שהאמבולנס יגיע, כל המשפחה יודעת שכל הסיבה שאתה לא חוזר זה בגלל שבת. אז ממילא יש frustration, אז פעם הבאה לא ייתנו לך לצאת. פה מדובר על חייל נמצא בעזה. נכון, הוא לא היה חודשיים, המשפחה נמצאת במשבר. אני מאוד מבין את זה. באמת מאוד לא פשוט. אני באמת רוצה לחזק את כל האנשים פה בקריה שבעליהם מגויסים, הם ממש חלק ממלחמת המצווה, עושים דברים לא פשוטים, לגדל ילדים בני אדם תקופה כל כך ארוכה, אני רוצה לחזק אותם פה. ואנחנו צריכים כולנו לחזק ולראות מה אפשר לעזור להם. אני אשמח אם ביום שישי תהיה איזושהי התארגנות, להתקשר, לשאול אם אפשר להביא להם משהו מהמרכול וכו' וכו'. אני חושב שהם עושים דברים נפלאים. אבל המשפחה יודעת בכלל שעכשיו המפקד הלך אליו ואמר לו נותן לך חופש. אז הם לא יודעים שהוא לא חוזר בשבת בגלל שבת. הם חושבים שהוא לא חוזר בשבת, הוא נלחם בעזה. אז זה בכלל לא דומה לדעתי למקרה של הצלה. לכן ההשוואה שהם עשו לא ברורה לי עד הסוף. זה הערה מספר 2. הערה מספר 3. רב משה פיינשטיין דיבר על מתנדב. על פעם הבאה הוא באמת לא יוצא, כי הילדים יגידו לו, תתנדב בבית, אל תעשה פרויקטים, תתנדב לנו ללמד לנו קצות בשבת. אבל חייל לא כל כך ברור שהוא מתנדב. הוא חייב לצאת פעם הבאה. יש לו צו. אז גם ההשוואה בין חייל למתנדב בראש הדיון היא גם כן לא פשוטה. אז אני אומר 3 הערות. דעת יחיד, זה לא זמן קצר שהמשפחה יודעת שהוא לא חוזר בגלל שבת, וזה לא ברור לתת לו גדר של מתנדב. כן. יש מקור שהתחילו סרטן משום תחילתה, זה בגלל לחץ משפחתי. אולי זה כי האדם עצמו לא ירצה. מה שאתה אומרת האדם עצמו? רווק, סתם רווק שגר לבד. אולי לא יתנדב להצלה, אם הוא יודע שהוא לא יוכל לחזור לדירה שלו. אני אומר שזה קשור ללחץ משפחתי. כל ההבדל בזמן קצר לזמן ארוך, אני
ביטוי על הדבר הזה. זה מה שהמוישה מחלק. האם המשפחה יודעת או לא יודעת. זה כל היסוד שלו להכניס את זה לתוך דברי רב נחמן. בחלוקה הם ניצחו ישראל ונצחו עכו. שפה יש ציפיות ופה אין ציפיות. אז אפילו אם זה נקבע יותר מוקדם, אין לך ציפיות. אז זה 3 הערות שיש. כן. יש פה הרבה מקרים בארץ חיילים שהם חיילים בודדים. מה הוא יגיד במקרה כזה שאין משפחה שנצחה? לא יודע. אני אומר, החלוקה שלו היא בזמן קצר לזמן ארוך, בנוי על ציפיות. זה כל החלוקה. היא בנויה על ציפיות. כן. סליחה? הוא אמר שזה בנוי על הציפיות של המשפחה. כן, כי המשפחה יודעת שהוא עזב, שזה זמן קצר. הוא אמר על המשפחה. כן. נבדוק את זה עוד פעם אם אני לא טועה. כן. פיינשטיין מדבר על דעת הרב נחמן, ניצחו ישראל, ניצחו אומות העולם. אז למה אנחנו אומרים כאילו שזה מדובר על הצלה? לא, הוא אומר, ניצחו, מדובר על מתנדב, פה מדובר על מתנדב שבא להתנדב למלחמה. הוא לא חייב. מדובר על מתנדבים שבאו להתנדב, לעזור לאחיהם במלחמה. ומהבחינה של הזמן הקצר... זה הישראל בעכו, זה החלוקה בין ישראל לעכו. שיטה רביעית. אז יש לנו 203 שיטות. שיטה רביעית הרב הרצוג. הרב הרצוג אומר, אם החינמי זה לא נמצא פה בסוגיה. והסוגיה שלנו רק הופך אותו לבן עיר, זה לא נמצא בסוגיה בכלל. אבל הרמב"ם פסק את זה על סמך סוגיה אחרת. וזה הסוגיה בראש השנה. שם כתוב שהיו עדים שיצאו לקידוש החודש. התברר לעדים האלו שלא צריך אותם בכלל, כי החודש נמצא בעליל, כולם רואים את המבנה, והתירו להם להמשיך. והרב הרצוג מבין שהגמרא מדברת בשבת, וממילא רואים שמותר אפילו דאורייתא, אפילו יותר מי"ב מיל, מותר להם ללכת בשבת. אז מכוח זה הוא פסק את זה, ואם מי שכתב שם היה כותב פה, אז היה מסביר את הגמרא שלנו אחרת. אז שימו לב, אנחנו לומדים 3 שיטות איך ללמוד ראשון של סוטת גמרא. או שהוא פוסק בסוגיה אחרת, וזה הרב הרצוג, או שלא הבנת את הראשון נכון, וזה מחשוב בזה מנורבך. לא הבנת נכון, הראשון לא מדבר על דאורייתא, מדבר על דרבנן, או לא הבנת את הסוגיה נכון, זה רב משה פיינשטיין. והחלוקה בין ישראל לגוי זה לא פיקוח נפש, אלא החלוקה בין ישראל לגוי זה זמן קצר וזמן ארוך. אז לא הבנת את הסוגיה נכון, לכן הם לא סותרים. יוצא שהלכה למעשה, לפי הרב פרנק, אחות לא יכולה לחזור אפילו עם גוי. לפי רב שלמה זלמן יכולה לחזור עם גוי. לפי רב משה פיינשטיין יכולה לחזור עם יהודי, או עם האוטו שלה. דיון נוסף שיש לנו פה. בא הרב הרצוג, הוא נשאל אם שוטר יכול לחזור אחרי המשמרת שלו, והוא אומר שכל מה שכתוב בגמרא שהתירו סופה משום תחילתן זה רק בן אדם מתנדב, אבל מי שיש לו משכורת זה לא כך. כשהמשפחה תגיד לו תבוא הביתה, אל תלך פעם הבאה, הוא יגיד רבותיי, אני לא פעם הבאה בגלשות, אני צריך כסף. רק כשיש משכורת בכלל הסוגיה הזאת לא מדברת. לא רק חייל שיש לו צער, גם מי שיש לו משכורת זה בכלל לא מדבר. לרב ישראל הוא אומר לא, אם אתה עושה אחרת זה כן מדבר. אז עוד תמיד, האם בן אדם שיש לו משכורת עליו דיברו או עליו לא דיברו? There is another discussion here. Rav Herzog said that the policeman cannot go because the whole sugya of itiru sofa mishum tchilatan only speak in volunteer. But does not speak in someone that is getting a salary, because when the family will say, stay at home next time, he will say, you did my job. I have responsibility, I have to bring money home, I have to work. So they only speak
Then he says, no. If every nurse will know that she can't go home, she won't be a nurse in the hospital. She will be a nurse only in Kupat Cholim. And there won't be nurses in hospitals. And she will take another job. So it's even with a salary. שתי נקודות, בזה אנחנו מסיימים. הרב אוזנר אומר, כמו רב משה פיינשטיין, שמותר גם דאורייתא, אבל בתנאי שזה פעם אחת. אם קורה לך את זה הרבה פעמים, אסור לך לגרום שהילדים שלך יעבידו רגישות ויראו את אבא נוסע בשבת. תראו בבקשה את שבט הלוי. אבל חברי הצלה שנשנו אצלם מדי שבת בשבתו לא יעשו מלאכת החזרה שהתאמנו על ידי עצמם אלא על ידי גאול. כי אף על פי שפיקוח נפש הוא מצווה גמורה וחיוב גמור לחלל ומשפיע גם לא טוב, ואם אפשר לדעת גם לא מותר, אבל לא לעשות את זה די דברים נתיר על ידי גורם. אסור שהשבת תעשה בטבע חול אצלם וישפיע לא טוב. ואני חושב שגם את זה צריך לקחת בחשבון כשאנחנו מתירים לחייל לחזור בשבת. יראו יותר מדי חיילים נוסעים בשבת, זה ישנה את כל הקונספציה של כל הציבור, איך מתייחסים לשבת. החיילים החילונים שעד עכשיו ידעו שהוא שומר שבת וזה, פתאום רואים אותו נוסע, זה לא כל כך פשוט, הם לא היו בשיעור פה. הם לא מכירים את כל הסוגיה של התירו סופה משום תחילתן. משהו יתערער בתפיסה של שבת, וגם את זה צריך לקחת בחשבון בפסק. אז אני חוזר, הרבנות הצבאית החליטה שכן, וזה מבוסס של רב משה, והם מדמים חייל למתנדב הצלה, וכמו שהוא מתיר מתנדב הצלה, הם מתירים חייל. תראו גם בפסק של הרבנות הצבאית, בזה אני מסיים, תראו שזה כתוב. לפיכך מפקד, שהוזעק מביתו בשבת לצורך מבצעים, רשאי לעבור על איסורי דרבנן בלבד, כמו רב שלמה זלמן. אז קודם כל הם מתחילים שרק מותר לו דרבנן, ולכן לנסוע עם גבול רק פחות מ-12 קילומטר, שזה יותר מין, כי יותר מזה דרבנתא. במקום הצורך, אז הוא הולך לפי שיטות המקילים, שגם יותר מי"ב מין זה דרבנן, שעד אצלנו מרחק גדול יותר אינה אסורה מן התורה, אלא בגלל שהוא לא הולך דרך רשות הרבים, כי האוטו לא נחשב רשות הרבים, אני לא נכנס עכשיו לסיבות טענה, וממילא מותר לנגוע מרחק גדול יותר. אבל אין המפקד רשאי להסתמך על דעת יחידנית, כמו שפרתי, ולעבור על איסורי תורה, כדי לחזור לפתאום תום הפעילות. אז הם אומרים, זה לך רב משה פיינשטיין. במבצע, כל השנה כולה. על כל השנה כולה, הם אומרים, רב משה זה דעת יחידנית, אל תלך לפיו. אבל למעט מקרים חריגים, כגון חזרה בעיתות מלחמה. אבל במלחמה, שם הם מתירים את עוברם למעשה, תוך התברצות ברב היחידה. תתייעץ עם רב היחידה. The הרבנות הצבאית says the whole year you cannot go in front of a Moshe. And the whole year you can only be open to Rabbanan and the Raita. In Yom Kippur, in Milgamo, then you can go, you be Samech on Moshe, and you can go if you run out a lot of time, after you spoke with Rabbi Yechida, and you check with him that you really need it, and so on, then you can go according to Rav Moshe. אני מבקש לסיים בסיפור שסיפר רב משה וייס. היה חייל אחד, זה סיפר לו רב צבאי, שהיה לבן שלו ברית בשבת.
והוא ביקש מהמפקד רשות לא לצאת ביום שישי כדי להיות בברית של הבן שלו. והמפקד אמר, אני מצטער, אני צריך אותך בעזה, אתה לא יכול לצאת. אז הוא לא יצא. מאוחר בליל שבת, המפקד בא אליו, אמר לו, תשמע, העסק קצת נרגע, אני יכול להסתדר, סע לברית של הבן שלך. הוא הלך לשאול את הרב הצבאי. הרב הצבאי אמר לו, ודאי שאין היתר לנסוע בשביל להיות בברית של הבן. זה ודאי לא מתאים. אם היה מדובר כל השנה כולה, ודאי שהיה אסור. מצווה בו יותר מבשלוחו לא מתיר חילולי שבת. אבל מותר לך לנסוע מהדין הזה שנותרו סופם משום תחילתם. וגם אם זה לא היה ברית, וגם אם בשבת הבאה אני אגיד לך לנסוע משום יתרו סופם משום תחילתם, אתה יכול לנסוע. אז אתה יכול לנסוע כדי שתמשיך להיות בעזה, אבל לא כדי שאתה תהיה בברית. החייל חשב 20 דקות, אמר, אם זה ההיתר אז אני לא נוסע. ואם מדובר על שבת אחרת אני לא אסע. אני מספיק חזק, אני אהיה בעזה, ואני אמשיך להיות בעזה הרבה פעמים, גם בלי לנסוע שבת. למרות שאני מאוד רוצה להיות במשפחה שלי. אז אם ההיתר הוא הברית, אני אסע, אבל אם ההיתר הוא זה, אני לא נוסע. והרב הצבאי סיפר את זה לרב רושר, ורב רושר מאוד מאוד התרגש מהעוצמה של האדם הזה. התפרסם בעיתון שבע השבוע אישה שבעלה לא ראתה את בעלה למרות שיש לה 6 ילדים באחרי לידה. 3 פעמים הציעו לבעלה לנסוע בשבת מצד ההיתר הזה שסומכים על רב מוישה וכו', והוא 3 פעמים לא נסע. והיא מבקשת שצה"ל יסדר את זה בצורה כזאת שהחופשות לא יהיו בשבת, יהיו במשך השבוע. I'll finish with 2 stories. A soldier had a brit for his son on Shabbos. He went to his captain on Friday, asked that he would be dismissed for Shabbos because they had brit for his son. The captain says, sorry, I need you in Gaza. Came to him at 2 o'clock at night and told him, I can go home. It's a little more quiet now, I can be arranged without you, go to be in the brit of your son. He went to ask the Rav of the Rabbanut. The Rav told him you cannot go because of the brit. That's not Pikuach Nefesh. But you can go because of Itiru Sopam Mishum Tchilatan, like Ramosh. He fought for 20 minutes, and that would be even another Shabbos, not connected to the brit at all. If there would be another Shabbos, you can go, because in order to continue to fight in Gaza. He fought for 20 minutes, he came back and said, I can continue being Gaza without being Mechalel Shabbos. It won't break me, it won't break my family. I don't have this heter, and I'm not God. And he wasn't in the brit of his son. There was an article this week about a woman that said that 3 times they suggested their husband vacation on Shabbos, and he said, I'm not taking it. I can be there, and I can fight, and I won't do it. And she asked if he would get another vacation other days, but this I'm not doing. See the Yivat Shamayim of people. He could cheat himself and says, yes, I need it, I can't be without it, I want to be in the brit of my son, but he knew to make the difference. תראו את היראת שמיים של אותו אדם, הוא יכל לרמות את עצמו שבאמת הוא חייב את זה. אז ללכת לפי ההיתר וכולי וכולי, אבל לא, אני יכול להסתדר גם בלי זה. יהי רצון שגם אנחנו נזכה ליראת שמיים העצומה הזו, ברכת השם על כולכם. שיעור א' והשלישי בחשב החדר שלו.